בבת אחד לעבר רחבת הטיפולים. שמעון אלישקוב יהיה במכונית השנייה. לא פה, היה שני אתה רואה את העניין הזה? זה אמור שאתה עוצם עיניים, אתה מדמיין את המסלול, אתה מריץ את המסלול מול העיניים שלך, אתה חושב בדיוק מה אתה עושה בכל פנייה, איך אתה נכנס אליה. אני יכול להגיד לך שביממה האחרונה אני עשיתי את זה לא מעט פעמים, פשוט סוג של דמיון מודרך. אתה פשוט הולך ומדמיין את המסלול נגד העיניים. אתה יודע, פרננדו אלונסו אמר, אנחנו דיברנו על זה, אני חושב שבשידור האחרון שלנו, שהוא מסוגל לעשות מרוץ בדמיון על בדיוק של העשירית שנייה, ממש לתאר אותו מה הוא עושה בזמנים האמיתיים. מה שטוב... רגע, בוא נסתכל על לוח השעונים במרכז, אנחנו רואים את ההילוך שבו נמצאת המכונית עכשיו. הספרה אחת. הספרה אחת, אנחנו לא רואים כרגע את הטורים כיוון שהמכונית... תכף אנחנו רואים כמובן את המד סלד של המכונית. כרגע הם לא מתנים. סבסטיאן ראית אותו ברגע שולח את הצלמים אחורה כדי שאפשר יהיה להניע. אסור, ברגע שהם מתנים אין צלמים. נכון. לגבי הדמיון המודרך הזה, מה שנכון וטוב לסבסטיאן פטל, לא גם לנו? לגמרי. לגמרי. כמה פעמים אמרנו, סבסטיאן, קום. הגיע הזמן המרוץ. תשמע, זה אחד המקצים המעניינים כאן ביום הזה, וצורת הלב שלי, שאלתי אותך, אתה הולך על ארז, כי אני הולך על ארז. אין מה לעשות, אין תחליף לניסיון. זה לא הדבר היחיד, וצריך להביא עוד כמה דברים, אבל הניסיון של ארז בסינגל סינגל... יש שם ניסיון מקצועי, וזה הוכח. הרבה תחרות מקצועיות בחו"ל. נכון, וזה הוכח גם באימונים שלהם ובתהליך ההכשרה שלהם לצרפת. גם שם יכולת לראות שהוא באמת ברמה שונה, לא רוצה להגיד כמה... אתה ראית כאן גם את אלון-דיי, זאת ליגה אחרת. אלון-דיי, אלון יעקובסון שהתחרה גם הוא בארצות הברית בסינגל סיטרים. אין תחליף לניסיון, בטח שבנהיגת מרוצים. טוב, מחממים את הצמיגים, מיד הם יצאו להקפה מאחורי מכונית הקצב. למעשה תכתיב את הקצב בהקפה הראשונה, ואנחנו נראה כאן רולינג סטארט, שוב זינוק בתנועה. ארז ליבן במכונית... ארז במכונית האדומה, מכונית שהיא כולה אדומה. סימון אלישקוב במכונית התגובה של האייגו. אביב קדשאי אחרון. ולפניו יון קסיס. צריך להגיד שוב, כל המכוניות כאן זהות. עוד דבר אחד לגבי הקיול של המתלים המכוניות יחסית גבוהות. בדרך כלל הקטגוריה הזאת המכוניות יושבות יותר נמוך. הקיול כאן הוא יחסית גבוה מכיוון שיש פה ושם במפים במסלול הזה במיוחד בישורת. לכן ליבן האורות של הפייסקר עדיין דולקים, האורות הקדמיים של מכונית הקצב. עכשיו הוא עוברים מול היציע הצפוני. עד שהם יהיו בטוחים, הכוונה היא לדבר
נזכר, כשאני לא היו בטוחים, הנה, יש דגל, זה אומר שהמכונית חותכת פנימה, ועכשיו הם יוצאים את התחרות. אז ארז ליבן ראשון, בוא נראה את הקו שהוא לוקח, ושים לב, לוקח את זה נכון, צולל לתוך הפנייה, רק באפקס היותר מאוחר שלה, וכבר הוא מתחיל לפתוח פער מהאחרים. מיד נקבל את זמני ההקפה שלהם. בישורת האחורית עכשיו ארז ליבן מוביל די בבטחה, ומנהים בזמן שלו. הוא יוצא טוב מהארפין אל הישורת של הסטארט פיניש. כבר שינה את הפער עם 43 שניות. זה עדיין זמן איטי, אבל עכשיו כבר יש לו את הזמן של 37.94, 43 זה הזמן הקודם שלו, 37.94 זה הזמן שלו. אחריו סיימון עם 38.59, וכל האחרים מעבר ל-40 השניות. שים לב שסיימון די צמוד לארז. סיימון שני שם באמת גרוע. צמוד אליו, ממש יושב לו מתחת לסליפסטרים. עוד נהג שעבד מתחת ל-40 שניות, אני מדבר איתך על יוהן, ויוהן עושה עכשיו 38, 55. ראינו כאן נעילה של אביב קדשי בכניסה לפרבוליקה. על אביב עולה מקום אחד למעלה. אביב עולה למקום אביב. אביב שנראה. ארז קצת יצא החוצה, אבל הוא שומר על המכונית בפנים, כבר הוא מאיץ ו... ראית את המבט שלו לתוך המראה קודם, לא כניסה לישורת, הוא מחפש שם את סיימון. וסיימון יושב אליו צמוד. הוא סוגר עליו עכשיו בתוך הפרבוליקה הזאת, הוא סוגר עליו. כן, אבל בישורת ארז יפתח שוב, זה... כמו שאתה יודע, בועז אופטי בלבד, אבל עכשיו סיימון שוב סוגר עליו בתוך הרצף של הפניות. זה הקרב כאן. זה הקרב עכשיו, ביציאה מהארפין. גם בהקפה המהירה ביותר עם 36-16, כששתי עשיריות מתחתיו סיימון. תשמע, בהקפה הקודמת הוא לא היה צמוד אליו כאן. עכשיו הוא כבר ממש צמוד אליו, והוא יושב עליו, ואנחנו נראה כאן עכשיו אולי ניסיון עקיפה שלו ביציאה מהארפין. הוא ממש מכין את עצמו לעקיפה, הוא יושב מאחוריו בתוך זרם האוויר שלו. צמוד שם בין שניהם, אבל לא, ארז מציץ במראה. 4 הקפות כבר מאחורינו, אלי, והמרוץ הזה לא ימשך עוד יותר מדי זמן, ולכן עם סיימון, תשמע, מצד אחד... והנה עכשיו הוא צולל פנימה! כן, ניסיון נועז מדי שלו, משלם כאן כנראה לחוסר הניסיון דגל צהוב. אני לא בטוח שזה המקום הנכון היה לעשות את ההצעה הזאת. ארז לקח קו אחר וכאילו השאיר משהו שם, אבל... הוא לקח אבל את הקו הנכון. הוא לקח את הקו הנכון, כי ככה אתה צריך להיכנס לבנייה, והיא מאוד מאוד מטעה. אני אומר לך, בוא, אתה חושב שאתה צריך להיכנס בפנימה אל תוך האפקס, אבל אסור להיכנס לאפקס, אז אתה צריך להישאר בחוץ. ארז השאיר לו באמת את הדלת להיכנס פנימה, הוא צלל ושילם. כן, הדגל הצהוב עדיין שם, בגלל שהמכונית של סיימון נמצאת שם בחוץ, אבל יש נזק לעולם, כמובן שלא קרוב בתוך המכונית בסדר גמור, אין שום בעיה. אחד מאנשי הצוות של זיגזג נמצא שם כדי לבדוק שהכל זה בית הצרפתי. כן, ויש שינוי בגלל העניין הזה, הוא דרך אגב... איבד את מקומו בגמר. רציתי לומר קודם שהוא צריך לחשוב האם הוא הולך במקום התאבדותי או שהוא מתאבד. תשמע, הרבה פעמים אומרים לנו, לנהגים, תנהג מהראש, אל תנהג ממקום יותר נמוך, סליחה על הביטוי. הוא לא נהג כאן מהראש, כי המקום שלו בגמר היה מובטח. כן, הם באמת היו בלב אחר מעל האחרים, למרות שעכשיו אני יכול לראות שאביב קדשי עם זמן של 36.9 ירד ב-37 שניות, הוא הולך ומשתפר כל